הזמן צריך ללמוד. אין יום שאני יכול להגיד לעצמי, טוב, אני במקצוע ואני בסדר, יהיה בסדר, אני למדתי, עשיתי איזשהו תואר. הימים האלה נגמרו, ואם אני אגיד את דעתי הכנה, אני חושב שהם לא היו מעולם. איך עדן אומר? בינה אנושית בעולם מלאכותי, בסופו של דבר אנחנו עובדים עם אנשים, לא עם רובוטים ולא עם AI. ואם אני ארצה להמליץ על מישהו, אני רוצה לדעת שאותו בעל עסק הוא מתקדם, הוא סקרן, הוא רוצה להשתפר, הוא רוצה להיות טוב יותר. אני חושבת שלהיות חלק מקהילה כזו שהיא גם מחברת בין אנשים וגם מלמדת המון כלים מעניינים שבעצם הם העתיד שלנו. בסופו של דבר, כשאתה נכנס למועדון ורואה את התוכן, אתה מקבל את היכולת להיכנס למערכות AI בפעם הבאה שאתה צריך ליצור משהו, להבין בדיוק מה אתה צריך לעשות, להרגיש בנוח עם זה ולהכניס את ה-AI ליום יום שלך. העולם של ה-AI כל כך רחב, אז בסוף היכולת שלך כחבר מועדון להיכנס ולהשתמש בזה ביום יום היא אינסופית.